ערב טוב, יום עצמאות שמח, אהלן. קודם כל אני רוצה לתקן טעות קטנה, אתם ראיתם כאן את יורם גאון בתור מפקד, אבל הוא לא היה מפקד בצבא, הוא היה חובש בגולני שלי, הוא שירת בירושלים. זה רק ככה בשביל שתדעו איזה יופי כמה חיילים, איך אני אוהב להופיע לחיילים, באמת. לא מזמן הופעתי לחיילים בודדים, אז זהו, לא מזמן הופעתי לחיילים בודדים, 3-4 חיילים, היה לה כיפק. אבל מה הכי מעצבן אותי אצל חיילים? כשהם מתחילים לדבר איתך בראשי תיבות. לא מזמן לקחתי איזה חייל טרמפ, הטריף אותי כל הדרך את כל החיים שלו בראשי תיבות. אומר לי, אל תשאל, אני בבלגן, נהגתי על הנגמש במהירות של 80 קמ"ש. פתאום אני שומע במקש שהרל"ש קורא לי מהתקש. אמר לי, עוף למפקש. אמרתי לו, בוא נע עוד מילה, אני מכניס לך לבגש. ויש את הג'ובניקים של הקריה, אלה בכלל, זה אם הוא ב4 לא בבית, מת העולם. הוא מרסס על הקיר של השירותים עם ספרי, אין כמו אמא, משחק את המרקו. ויש את השקמיסטים, אלה בכלל הכי מצחיקים, השקמיסטים. 5 דקות ביום הוא פתוח, שאר היום הוא עושה ספירה. אתה קונה את העמי, רגע, ספירה, פחות העמי. אני לא מצליח להבין את הקטע הזה. אבל מה בצבא? מתייחסים לכולם אותו דבר, אמת או לא? לא משנה אם אתה שקמיסט, ג'ובני, כולם אותו דבר, כולם חייבים ללכת עם פנקס שבי. את זה אני לא מבין. אפילו עובד רס"ר. כאילו מי יחטוף עובד רס"ר? זה רק מחבל שעושה שיפוצים. איזה מידע הוא יכול לתת לו? כאילו מה, בכניסה לבסיס יש ערוגה. אבל כמו שאתם יודעים, בצבא הכל מתחלק ל3 חלקים. גם המפקדים. יש ככה, יש מפקד שהוא קצין, יש מש"ק שזה מפקד שהוא אינו קצין, ויש רס"ר בסיס שזה מפקד שאינו בן אדם. הוא לא יכול לראות חייל יושב, הוא רואה חייל נח, הוא מקבל את הג'נן על המוח, הוא חייב למצוא לו עבודה. אין, תוך שנייה הוא מוצא. ונותן לך, בוא, קח דלי ליזול, לך תשטוף את השירותים. עוד משתמשים בליזול בצבא? בוא נראה איזה דבר מסריח, מה זה נשק לא קונבנציונלי. אתה שוטף עם זה את השירותים, אתה מתמסטל, בא לך מחבל, אתה צועק לו, עצור או שאני סיסמה. עכשיו אני אומר, לנקות השירותים, מלא, אבל לצבוע את העצים בלבן? זה קטע שאני לא מבין. אלוהים ברא את הצבע של הגזע בצבע גוון חום, הרס"ר החליט לבן יותר יפה. באמת לא, יש להם כל מיני זה. אני זוכר בטירונות נתנו לי לגרף בשיא השלכת. אני מגרף לפה, העלים יורדים לכאן, אני מגרף לפה, העלים יורדים לכאן. בסוף הלכתי ישר לעץ, הורדתי את הכל. ואני היה לי רס"ר הודי, הוא כל הזמן מצא לי פילים בקנה. אבל מה הקטע? המפקדים בטירונות, לכולם יש בעיות שמיעה. אתה צועק לו, כן המפקד, לא שומע, כן המפקד, לא שומע, אתה קורא את הגרון, כן המפקד, לא שומע, לך הנה על הבוק, תעשה בדיקות. מה זה הדבר הזה? גמרת לי את הגרון. ויש להם פנקס פאקים, הם כותבים את כל הפאקים שעשית במהלך השבוע, הם כותבים על דף, על פנקס. אני לא פראייר, אני רגיל מהמכולת מטירה של הגרוזיני. ניהלתי פנקס במקביל כדי שלא יגנוב אותי. יש להם כל מיני כאלה גנבות. אני בטירונות הייתה לי מפקדת אחת, מה זה? מקית מקם, חוערת עם שיניים בחוץ, שערות על השיניים. יום אחד קראתי לה בטעות בשם הפרטי, נגנבה. היא נצמדה אליי ככה לתוך הפנים. למה לא? נהיינו חברים. עוד מעט תזמין אותי לסרט. אתה איזה סרט? אתה תראה כמו הצעקה. בכלל, הרי אתם יודעים, טירונות כלל צהלית זה קטע, אמת או לא? 90% מהזמן אתה מפרק את הרובה, מרכיב את הרובה, מפרק את הרובה, מרכיב את הרובה. אני בקושי הייתי במטווח, אבל לפרק את הרובה אני אלוף. אם במחבל אני לא יודע לראות פה, אבל אני יכול לפרק לו את הרובה, לגנוב לו את הפין שבת. סתם, אני חזק ברובים. אני התגייסתי מחזור שלם מטירה, באנו עם נשק מהבית. אני הייתי ביחידת הכלבנים, עשיתי שבוע עם הכלב. אפילו תפסו אותי במגורים של הנקבות, אבל אני לא רוצה לדבר על זה. אבל באמת, מה שהציל אותי בצבא, היה לי מפקד אחרי זה במהלך השירות שלי, אחלה מפקד, באמת, היה מאמין, כל מה שאני מספר לו. יום אחד באתי, אמרתי לו, סבתא שלי מצד האמא נפטרה, נתן לי 3 ימים חופש. חשב אני קשור אליה וזה, אבל מה? בא לבקר אותי. ואני לא הכנתי את המשפחה לקטע הזה. הוא בא, אומר לי, אמא שלי, אני משתתף בצערך, שמעתי שאמא שלך נפטרה, היא אומרת לו, כן, אבל כשאני הייתי בת 3. הוא מסתכל עליי, אמרתי לו, מצטער, השבוע שמעתי על זה. שיהיה חג עצמאות שמח. תודה לשלום אסייג.